אז אנחנו, אני רוצה, אנחנו נמשיך לסכם את מבצע עלות השחר, כי לזה התכוננו. ברור. זה הכינו אותנו כל השנים האלה. כן, לסכם את המבצע הזה. בואו יותר פרטים, אנחנו רוצים לקבל קצת יותר פרטים על המבצע הזה, והזמנו לכאן כמובן את ה... הייתי אומר, הכוכב של המבצע, רן כוכב, דובר צהל, אלן רן. אלן, אחר צהריים טובים. אחר צהריים משובחים. דובר צהל, רן כוכב. כן, רן, הייתי שמח לקבל לך קצת פרטים, אתה יודע, אנחנו מסכמים פה, אז בוא נחזור רגע, איך המבצע התחיל? אז כן, המבצע התחיל, כולם שומעים? עזוב, אל תיגע במיקרופון. המבצע התחיל כשפגענו בבחיר הג'יהאד האיסלאמי ברצועה, תיאס... מה זה? רגע, אני לא שומע. אתם שומעים אותי? עוד לא קלטת את השם שלו, רן? לא, למה לא אתה אומר ש... עדיין לא הצלחת לקלוט את השם? נו, באמת. איך קוראים לו למלוכלך? מה? מה השם של המלוכלך? כן. הלו. תיאסיר ג'אברי? או, כן, כן. פגע שבג'אברי, פשוט אני לא... היה לי בעיה באוזנייה לרגע. בכל מקרה, לאחר החיסול החלו שיגורים בלתי פוסקים של רקטות, וכעת אנחנו מתכוננים להכניס כוחות של פלוגת... אתה כבר לא מתכנן להכניס, אבל מה? אנחנו לא, זה עכשיו בשביל הרתעה נוספת, את הפלוגת... מה? פתאום אתם מתכוונים להכניס? לא, שעכשיו תופסים קו, אלה עם ה... נו, משהו עם גבעה. יש גבעה בשם. גבעתי, נו, מה, גבעתי? כמו, לא, ברור שכן, וכולנו ידענו את זה, ובראשם אני... כן. אבל לא את אלה, את החבר'ה, נו... מי? החבר'ה שיושבים, שמוצבים ברמה הזאת, בצפון, יש רמה. מה זה החבר'ה? בצפון הארץ, נו, יא רבי, נו, רמה כזאת יפה, אפשר צימרים, משהו עם גולה, גולה. רמת הגולה? נו, באמת, הגולי. רמת הגולה, נו, אז אוקיי. אז אותם אנחנו, ולצורך זה אנחנו נגייס את הנום. מה? צריך לגייס עכשיו עוד... את מי? לא אלה שעכשיו מלשאבים. אז מה? לא סדירניקים, נו! מה? יו, איזה יו. מילואים ניקים. כן. מילואים ניקים. 25,000 כאלה. כן. ועד הערב צפויים להיכנס כוחות של נו, של איך זה נקרא, אלה שקופצים מהשמיים, נו, שהיה כזה זמרים כאלה גם. מה? נו, לא צנענים. הזמרים האלה? שגם משפיל, נו, יושב לי על קצה, על ה, נו, לא על האף, על הקצה של הוורוד. על השון, על השון. כן, כן, בדיוק. כן, על השון. לא, אני פשוט נכנסתי למנהרה, אז אולי בגלל זה לא שמעו טוב. בכל מקרה, אני פונה מכאן לאזרחים. כן. אין מה לדאוג, אנחנו כרגיל. פרסנו בשטח סוללות של הדבר הזה. מה זה הדבר? של ה... נו. מה זה הדבר? נו, שיט. סליחה, לא שיט. לא אנרג'ייזר, הסוללות. סוללות של מה? אוי, נו. תגיד את זה. טמבל, טמבל ענק, נו. מה? לא דורסל, נו. כיתת פסטל. כיפת ברזל. כן, כיפת ברזל. כן. אז לגבי האזרחים בעורף, אני מבקש במידה ונשמע את ההזקה של הצבע הזה. נו, איזה צבע? איזה יש? בהזקות, איזה צבעים? יש מלא צבעים. בהזקה יש אחד. אם נשמע את ההזקה של הצבע, כן. עם הצבע של בנות, נו. מה זה צבע של בנות? לא ורוד, ורוד אבל חזק. נו. נו, אמא שלי בגבז. מה יש לך? הצבע של... הצבע שמרגיזים את החיה הזאת. נו, אנחנו כולנו יודעים, נו, הבנו. את הפרה הכועסת, איך מרגיזים? נו, זה... צבע אדום, הבנו רבה. כולנו, נו, מכירים. אז במקרה כזה יש מיד לרדת לחלל המוגן, כן. להישמע להוראות פיקוד העודף, וזהו. אוקיי. אנחנו מצידנו נשתדל פה לקפל את המבצע הזה כמה שיותר מהר, הבנתי שחלקכם חושבים שהוא כבר נגמר. הוא נגמר. כן, יפה. כן. וזהו. סבבה. טוב, רן כוכב, דובר צהל, תודה רבה לך. תודה לך, ואני מאחל לכולנו שבוע שקט. תודה רבה גם לך. ממני, דובר... מה? נו... התפקיד אתה לא יודע. הצפר... לא צפר... את דובר הצפרי או... דובר צהל. צהל, תודה רבה. תודה שהיית איתנו, סיכמת איתנו את המבצע הזה. תודה רבה. אתם יודעים את זה. אתם יודעים את זה.